Hello, Taki. Yeah. Ой, какие рыбы из Адаги. Тарен. Барбук. Нет, это гам барбук сухой. Ну, я гам. Тарен это шерм. זה מלחמת הכוכבים. בוריס, תראה את הסרט. בוא נסלם אותו עד הסוף. תראה, תראה איזה ענק, מה זה? לא, זה דג עשה. זה דג עשה. דג לא מדבר. הוא עשה את זה, באמת. אמא, עכשיו, אמא. נקבה זה ארוך שחור.